יפה. אז בואו נתקדם עכשיו לשלב הבא, שזה מתי נשתמש, אם ככה, במדד הרווחיות. אז כאשר צריך לבחור פרויקט כדאי, נבחר לפי Net Present Value ולא לפי IRR. כיוון שNet Present Value מייצג ערך כספי ממשי, בעוד שIRR מייצג שיעור תשואה. אז כאילו, אם יש לי שיעור תשואה גבוה על השקעה קטנה, מניב לי רווח קטן בכסף. לכן אני אשתמש תמיד ב-Net Present Value. אוקיי, אז כאשר צריך לבחור פרויקט, כדאי נבחר לפי Net Present Value, ולא לפי IRR. כיוון ש-Net Present Value מייצג ערך כספי ממשי, בעוד ש-IRR מייצג שיעור תשואה. כשרוצים לדרג פרויקטים, שימו לב, כאשר מעוניינים לדרג פרויקטים, כלומר, לבחור בין הפרויקטים המוצעים את הפרויקט הטוב ביותר, נבחר לפי מדד הרווחיות. אז בוא ניתן דוגמה. הפרויקט הטוב ביותר זה לא שמוצאים זה את זה? לאו דווקא. נגיד שיש לך 10 פרויקטים ויש לך $1,000,000 ואת רוצה לבחור ביניהם את הפרויקטים הטובים ביותר. איך תבחרי? אז בוא ניתן אז לך... אז פרויקטים ברבים כאילו? כן, פרויקטים ברבים. בוא ניתן דוגמה. אז ככה, נגיד שיש לנו את המצב הבא. נגיד יש לנו פרויקט ככה, נתונים הפרויקטים הבאים, פרויקט השקעה Net Present Value, מדד רווחיות, A, B, C, D ו-E. אז יש לנו פרויקט A, יש לנו השקעה של 1,000, Net Present Value 200. יש לנו פה B, השפעה 400, ונותן לנו פה 220. זה יש לנו 600, נותן לנו 50. זה 100, ונותן לנו 100. וזה 2,000. ונותן לנו 400. עכשיו ככה. אם יש, נגיד, אלה הפרויקטים המוצעים, רואים A, B, C, D, יש לנו סכום ההשקעה של כל פרויקט, ה-Net Present Value של כל פרויקט. עכשיו אומרים לנו ככה. אם יש לנו 1,500 שקלים, בסדר? לרשות המשקיעה
1,500 שקלים. באיזה פרויקטים יבחר להשקיע? היא בטוח לא. יש לו 1,500 שקלים, והוא רוצה לשאול באיזה פרויקטים כדאי לו להשקיע את כל ה-1,500 שקלים. אז מה שאנחנו עושים שלב ראשון, מחשבים את מדד הרווחיות של כל פרויקט. בואו נחשב את מדד הרווחיות. אז מדד הרווחיות של A, מדד הרווחיות, אני רק ארשום אותו פעם אחת, איך עושים את החישוב, 200 ועוד 1,000, לחלק ל-1,000, אז זה יוצא 1.2. אז פה נראה, יש לנו 620 לחלק ל-400, יש לנו 1.55. אחר כך יש לנו 650 לחלק ל-600, 1.083. ויש לנו פה 2, ויש לנו פה 2,400 לחלק ל-2,000. אז זה 1.2. יפה. אז במה נבחר להשקיע הראשון הכי טוב? לפי זה? ב-D. ב? D, כמו דנה. D. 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 2 יותר גדול מ-1,5,5. נכון? אז הראשון שנבחר יהיה זה. הנה הוא. זה יהיה ראשון. אז הנה השקענו 100. איפה נשקיע אחר כך? נשאר לנו 1,400. איפה נשקיע? ב-1,5,5 B, כמו בננה. B, נכון. זה יהיה 2, נכון? למה? הוא 1,5,5, 2. כמה השקענו בסך הכל? 500. מה, כמה נשאר לנו? 1,000. איפה נשקיע אותו? ב-A. נכון מאוד. יפה מאוד. אז הנה שלושת הפרויקטים שהשקענו. למה? בחרנו לפי מדד הרווחיות. אז מה עושה מדד הרווחיות? מדד הרווחיות מדרג בין פרויקטים, אוקיי? אז מה שאני עושה, אני מחשב את מדד הרווחיות, ואני מדרג את הפרויקטים לפי מדד הרווחיות, וככה אני משקיע את הכסף, איפה שמדד הרווחיות הוא הגבוה ביותר. עכשיו... אבל לצורך העניין, סתם שאלה. ב-E בכלל לא היה אופציה, נכון? כי זה 2,000 השקעה, ולא היה... לא, לא, יכול להיות, למה? נגיד שהיית נכנס שותף בפרויקט. נגיד, אין לך מספיק, אבל היית שם רק 500. הבנת אחוזים, היית מקבל 50% מהפרויקט. אז השאלה, האם אפשר להשקיע בחלקי פרויקטים, או לא? אז צריך להגיד לנו, האם משקיעים רק בפרויקטים שלמים, או אפשר להשקיע בחלקי פרויקטים. אז ככה. צריך לשאול האם ניתן להשקיע גם בחלקי פרויקטים נכנסים כשותפים חלקיים בחלק בפרויקטים. הבנו? בואו ניתן דוגמה. אז בואו ניתן לכם דוגמה. אתם תעשו את הדוגמה הזו מההתחלה עד הסוף, ואז גם נתרגל, וגם נסיים את הפרק הזה של הפרויקטים. אז ככה, תרגיל כיתה. תרגיל כיתה. נתונים הפרויקטים הבאים. פרויקט השקעה 9.1, 9.2, 9.3,
תשווה 4. A, B, C, D ו-E. אז פה יש לנו 500, 100, 400, 100. פה יש לנו 1,000, 500, 500, 100. פה יש לנו 1,000, 500, 100, 900. פה יש לנו 300, 100, 100, 500, ופה יש לנו 700, או 100, 800, או 800. פה 100, 0, 100. שער ריבית, 10%. אז בבקשה, ככה, א', לחשב Net Present Value לכל פרויקט, ב', לחשב מדד רווחיות לכל פרויקט, ג', אם לרשות המשקיע אם לרשות המשקיע 2,000 ש"ח, באילו פרויקטים היה משקיע, אם ניתן להשקיע גם בחלקי פרויקטים. מוציאים זה את זה, במי נבחר, והי, אם הם בלתי תלויים, במי נבחר. רבע שעה אתם תספיקו? בטוח שכן. יאללה, תעשו את התרגיל, זה תרגיל, אם אתם יודעים לעשות אותו, אז הנה יש לכם. אז יש לנו ככה. Net present value ומדד הרווחיות. אז הפרויקט הראשון יש לנו מינוס 500, 100, 400 ו-100, אם אני מאבן את הכל לפי 10%, אני מקבל שה-Net Present Value של הפרויקט הראשון הוא מינוס 3.38. הפרויקט השני, יש לנו 1,000. מינוס 57.1. יש לנו 500. 500. ומאה, ואז יש לך פה Net Present Value מינוס 57.1. השלישי זה 1,000, 500, 1,500, 100, 900 ו-100. כמה קיבלת? מינוס 87.5. לא, 281 נקודה 7. מיכאל, איך אתה מחשב את זה בקצרה? אי אפשר בקצרה, אני עושה את זה במחשבון הפיננסי. אני עושה את זה, יש לי מחשבון מיוחד שעושה את החישוב, תכף גם אני אלמד אתכם איך עושים את זה באקסל. 300, 100, 100 ו-500, אז יש לנו פה...
Net Present Value שווה ל-249, והאחרון, יש לנו 700 מינוס 700, יש לנו 100, יש לנו 800, 800 ויש לנו 100, זה ייצא לנו Net Present Value הכי גבוה לפי המספרים, 721.4. אז מדד הרווחיות 500 פחות 3.38 לחלק ל-500 יוצא 0.99. השני יוצא 1,000 פחות 57.1 לחלק ל-1,000 יוצא 0.94. השלישי יוצא 1.28, פה יוצא ה-D יוצא 300 ועוד 249 לחלק ל-300 יוצא 1.83, ואחרון חביב 700 ועוד 721.4 לחלק ל-700 יוצא 2.04. עכשיו, מצאנו את מדד הרווחיות, מה אנחנו צריכים לעשות? לדרג את הפרויקטים לפי המדד הגבוה ביותר. מי יהיה הגבוה ביותר לפי הנתונים שחישבתי? E. E, נכון? אז הוא יהיה הראשון, נדרג אותו ראשון. אז שימו לב, קודם כל, סליחה. אם הפרויקטים מוצאים זה את זה, את מי נבחר? את E. את E. אז E הוא בעל ה-Net Present Value הגבוה ביותר, לכן נבחר אותו. אם הפרויקטים בלתי תלויים, את מי נבחר? C, D, E. יפה מאוד, C, D ו-E. מעולה. אז ענינו על שאלה, על שתי השאלות האחרונות. עכשיו, אנחנו צריכים לדרג את הפרויקטים לפי מדד הרווחיות. אז הגבוה ביותר, E, 2.04, אחר כך, D. הוא יהיה 2, זה 1, 2, ביחד זה 1,000. כמה יש לנו כסף להשקיע? 2,000. אז אנחנו יכולים להמשיך. את מי נחפש בפעם הבאה? את C. הנה, אז השקענו 2,000. אז כלומר, אנחנו משקיעים ב-E ראשון, אחר כך ב-D וב-C. כיוון ששלושתם, יש להם גם מדד רווחיות גבוה, וגם הם מתחברים לנו בסך הכל ל-2,000. 1,000 ועוד 300 ועוד 700. אז ככה עושים את הדירוג של הפרויקטים. אז אני ארשום. אם היה יותר מ-2,000. אז לא היינו ממשיכים, לא היינו עושים, למה השלילי, האחרים הם שליליים. תסתכלי. יש לך מדד רווחיות שלילי, אז לא כדאי להשקיע בו, ב-A ו-B. היית פוסלת אותם. מתי כדאי להשקיע בהם? סליחה, אם הם חיוביים, ואם הם טובים יותר מהיתר. אז אלה שני הקריטריונים. אז יש לנו ככה. אם יש מגבלה של השקעה בסך 2,000, נשקיע ב-E-D-C. אוקיי? להם מדד רווחיות